קורס Access Bars. מלא שאלות שואלים אותי מה זה, ואם בכלל אפשר ללמוד את זה ביום אחד. מה אנחנו עושים בקורס הזה? מה זאת השיטה הזאת? מה זה 32 נקודות שהן על היקף הראש ואחראיות לכל תחומי החיים? אז החלטתי לעשות סרטון. מה אנחנו עושים בקורס הזה? אז כן, זה קורס הכשרה, ואני אתייחס גם לעניין הזה שהוא חד-יומי או דו-יומי. אנחנו נדבר גם על זה. ובקורס הזה אנחנו לומדים כמה דברים. אנחנו גם לומדים אוסף של כלים מבית Access Consciousness, שהם כלים ורבליים אנרגטיים, שמה שמיוחד בהם הם פותחים מציאות. הם ממש פותחים מציאות, משנים את המציאות שלנו. כל דבר שהוא תקוע בכל רובד, ברובד הפיזי, האנרגטי, המנטלי או הרגשי, אנחנו יכולים להשתמש, אני עושה את התנועה הזאת כי זה ממש ככה, לזהות את מה שתקוע, להזיז אותו והדרך פתוחה. האם יכול להיות שזה פשוט עד כדי כך? כן, מניסיון שלי ומניסיון של בערך 400 תלמידים שלמדו אצלי כבר כאן בארץ וגם בחול את הכלים האלה. כל אחד יכול ללמוד את זה, באמת כל אחד, גם ילדים אגב. הדבר השני שהוא כאילו גולת הכותרת של הקורס הזה, זה מה שנקרא הברז. הברז זה תהליך אנרגטי שיכול להתבצע גם כתהליך אישי שאתם מריצים לעצמכם את הברז. אתם יכולים גם לתת את הברז ככלי נוסף בתוך הקליניקה שלכם. אתם יכולים להשתמש בברז במשפחה, עם ילדים, בטבע, על מיטת טיפולים, על ספה, בישיבה, איפה שבא לכם. כי הברז בעצם זה 32 נקודות על היקף הראש, שכל נקודה אחראית על תחום חיים שלם. למשל, יש נקודה שקשורה ליצירתיות. כל המקומות שבהם אתם מרגישים שאתם לא מצליחים ליצור את החיים שאתם רוצים. כל האמונות המקבילות, הזיכרונות, החוויות שככה עצרתם בתוך הגוף, על מה זה אומר להיות יצירתי? על מה זה אומר לעשות את החיים כמשהו שאני באמת רוצה? Okay? כן, נכון, השמועות נכונות, יש גם נקודה של כסף, כי יש לנו מלא, אני לא יודעת אם שמתם לב, כן, זה בציניות אני אומרת, יש לנו מלא נקודות מקבילות על כסף, ואני חושבת שהגיע הזמן לשחרר אותם. יש לנו גם נקודה שקשורה לגוף ונקודה שקשורה למיניות, יש לנו עצב ושמחה, 32 נקודות שביחד הן נותנות מין ריסטארט כזה להכל. איך זה נהיה עוד יותר טוב מזה? זה פשוט וזה קל. אנחנו לא לוחצים, אנחנו לא מושכים, אנחנו לא עושים שום דבר שהוא מטלטל. הטכניקה הזאת היא מאוד עדינה, מאוד פשוטה. קצות האצבעות, אנחנו פשוט נוגעים בצורה מאוד עדינה. המגע הוא מאוד מרפרף וקל, וכמו שאמרתי קודם, כל אחד יכול לעשות את זה. מה מרגישים בזמן התהליך ואחרי התהליך? אז קודם כל אחרי התהליך אתם תספרו לי, משהו משתנה, אם אתם מוכנים שהוא ישתנה. לאו דווקא בקשר לנושא ספציפי אחד, כי כמו שאתם יודעים, לפעמים נושא אחד בעצם נגרם מנושא שני. יש לנו כמו מיני פלונטרים כאלה שקשורים אחד לשני, וברגע שאנחנו משחררים את קצה החוט, איכשהו משהו מסתדר לנו בחיים. אתם בטח יודעים על מה אני מדברת. עכשיו בקורס הזה אנחנו גם לומדים כלים ורבליים, שאתם יכולים ליישם אותם בכל רגע, ממש בכל רגע, מול בירוקרטיה, מול מצבים שהם תקועים בזוגיות, מול מצבים תקועים עם הילדים שלכם, מול מצב שאתם רוצים, מצב עתידי שאתם רוצים להאיץ אותו, לזרז אותו ומשהו שם לא קורה. אז אפשר להשתמש בכלים האלה. עכשיו, לפני קצת יותר מ10 שנים, קולגה שלי, פסיכולוג מארצות הברית, סיפר לי על הקורס הזה, על ה-Access, סיפר לי על השאלות שפותחות מציאות, סיפר לי על התהליך האנרגטי. ואני אז הייתי באמת ככה בעיצומו של תהליך. לא נראה לי העניין הזה של יום אחד. התחלתי להגיד, איך יכול להיות? כאילו לפעמים מה שאתם חושבים בראש חלקכם, איך יכול להיות שביום אחד? איך? כאילו מה הקטע? אחר כך, אחרי כמה שנים שמעתי על זה עוד פעם, ועוד פעם עלתה לי גם הציניות, ואולי נקרא לזה התנגדות של עוד פעם, כאילו אני רגילה לתהליכים ארוכים. אבל אז כבר משהו התחיל להשתנות, גם במסה הקריטית פה בארץ, ואז גם עשיתי כמה קורסים שראיתי שוואלה, קורסים לא של Access אחרים, אפשר לשנות מציאות גם בקלות. אז היום האחד הזה גם נותן לכם תעודת הכשרה, זה אומר שאחרי שתתרגלו ותרגישו שאתם מרגישים נוח לתת את הברז לאנשים אחרים, אתם תוכלו לעשות את זה בקלות, כבר אמרנו, נכון? זה בקלות.
הקורס הזה משלב גם תרגול והדרכה. הקבוצות הן קטנות, אני עומדת לידכם, אני מראה לכם באופן מאוד מאוד דידקטי, לא יוצאים ממני לא יודעים, זה בטוח, את הנקודות האלה. אני מסבירה על כל נקודה מה היא עושה, מה התפקיד שלה בעצם, מה היא יכולה לשנות, מה הפוטנציאל שלה. אוקיי? ואנחנו מתרגלים, כל אחד נותן 2 תהליכים ומקבל 2 תהליכים, כך שבסוף היום אתם כבר תרגישו אחרת. הרבה אנשים אומרים שקורס כזה, הם הגיעו אליו בשביל עצמם, הם בכלל לא רוצים לתת את התהליך הזה לאחרים, אבל the rest is history, כי איכשהו פתאום כל החברים מגיעים לקבל ברז. אז זה שתדעו, אפשר גם לבוא, מה שנקרא רק, זה ממש לא רק, זה הרבה מאוד, אפשר לבוא עבור עצמכם. אתם מאוד מוזמנים, כי הקורס הזה באמת משנה חיים. אם יש לכם עוד שאלות, אם אתם רוצים לארגן קורס, אם אתם רוצים להזמין אותי לקבוצה קיימת, שאתם תלמדו את הכלים האלה ביחד, פשוט תדברו איתי, תתקשרו.